שלום יוטיוב, כאן יונתן, והיום אנחנו משחקים בשרת מחוז, סתם הוא מוזר, אבל... אוקיי. טוב, אז זה סקאי PvP, שרת שחבר שלי הכיר לי, IP בגבות, ויאללה בוא נתחיל. טוב, אז מי שלא יודע מה עושים, בואו תראו. אם אני מת מהר, לא להאשים אותי. הנה, רואים? טוב, אז אני החלטתי שאני עומד לשחק היום בסקאי PvP. אני לא רוצה שהסרטון יהיה ארוך מדי או קצר מדי. בקיצור, תכתבו לי בתגובות עד כמה אתם רוצים שכל הסרטונים שלי יהיו. עד זמן מסוים. בינתיים אני אשחק, אתם רואים יש לי 123 קילים, התחלתי לשחק אתמול. עד 140 קילים אני אשחק. זאת אומרת, הפי לנו. איי. טוב, כמה אמרנו? 140. ננסה. פה. וואו, מאיפה הם הגיעו? יש שם פשוט סורד מאיירון. טוב, אני אשתלט על האי. זה גם מספיק טוב. ילדון, אל תעסק איתי. מה? וואדה! כמה קילים? 125! ילדון. דומה למקרון. הרגתי אותו. והוא הרג אותי. אבל האי שלי. אופס. אני מקווה שהוא מת. מאוד מקווה. לא! לג. 4.74 טוקנס. אוקיי. וואו! אז זה היה. רוצים שאני אעשה את זה ב-F5? זה קשה לי מדי, אז תסבלו. לא יכול, ב-F5 אני אהיה יותר גרוע, אז לא כדאי. אני אתחבא פה מאחורי העץ וקוף אותו. טוב, קדימה. אני חושב שאני אעוף מהאי הזה. מה? 129 קילים. וואו, זה היה מטריד. קדימה, קריפי פסטה. אופס. וואו! לעזאזל. בייבי, 130 קילס. יש פה את המניאק הזה. לא עובד עליי. לא עובד. לא! למה יוצא לי קפיצות כאלה? טוב, אני לא הולך לפה. יש לי רעיון את האמת, אבל רוב הסיכויים שלא ישרוד. רגע. אוקיי. לעזאזל. ידעתי. אבל הצלחתי. ולזה לא ציפיתי. וגם לזה. יש פה גם תפוחים וקשת וזה. לפעמים אתה מקבל את זה כבר, אבל בסדר. תמותו. Oh my god. I hope you and hate. hate. hope. יואו, איפה שמעתי hope? yes! מה? motherfucker. shut the fuck up, motherfucker.
לא, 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 לא. הפסדתי. לא מאמין, יכולתי להרוג אותו ולקבל סורד מאיירון. זה אחד מהם. זה קשה לעשות את זה. ממש ממש. אגב, קצת בדד לי. אז מי שרוצה שייצור איתי קשר, אני אכתוב את הסקייפ שלי בדסקריפשן, ויאללה, סתם. צרו איתי קשר, צחקו איתי, ומה לא מובן, כאילו, what the fuck? מה? איזה פוקס יצא לו. או שהוא וואק, או שהוא פוקס. לא, הוא לא פוגע בי, לא פוגע בי, לא פוגע בי. אני הולך להרוג אותו. סטונאקס, עזרתי לך, תגיד תודה. הרגתי אותך גם, תגיד תודה. יס. 134 קילים. עוד 6. יש פה אחד עם 9,999 קילס. 135. אני פשוט עושה את זה לא כזה הרבה זמן, כי אני חוסך ממכם את ההפסדים שלי. זה לא כזה מעניין. טוב, סטונאקס. יש לי עוד. ברגע שהוא יורה עליי אני מת. טוב. לא, מה? לג. לה. אני מקווה שהרגתי. מה? לא הרגתי אותו אפילו. לא. יס! מה? שדפק על לגיר. יס. מה זה? למה? מה זה? תירה בו. אהבתי אותו. יס! נאב. 138 קילס. הרגתי 3. לזה היה סטונאקס. 139 קילס. הקיל האחרון. אתם מוכנים, חברים? אגב, אני עומד לשנות את הסקיל לאיירון גולם כפי שהתמונה של הערוץ. תודה. אני חושב שיש סקינים. באמת אף פעם לא ראיתי סקין של איירון גולם, באמת. אבל נראה. נחיה ונראה. 3, 4. פוט! 142 קילס! Yes, brothers! טוב, מקווה שאהבתם את הפרק, לייק, סאבסקרייב, ויאללה ביי!